היי, שלום לכולם. היום בסדרת אוריגמי מפיות נקפל את הקיפול היפה והכל כך פשוט הזה, אז בואו נתחיל. ניקח את המפית ונפתח אותה למלבן. עכשיו ניקח את השכבה העליונה של המפית ונצמיד את הקודקוד השמאלי התחתון לקודקוד הימני התחתון, כך שיווצר לנו משולש. שימו לב, את המשולש נהדק אך ורק במרכז. נחזיר את המפית מצד ימין לצד שמאל, ונחזור על הפעולה מצד ימין של המפית. נרים שכבה ראשונה, נייצר משולש, ונהדק את המשולש רק במרכז. נחזיר את המפית מצד שמאל לצד ימין ונעמיד את המפית. זהו, כמה פשוט, ככה יפה. אם אהבתם, אתם מוזמנים לעשות לי לייק לסרטון ולהירשם לערוץ שלי כדי להתעדכן כשעולים סרטוני אוריגמי חדשים. שיהיה לכם חג שמח, ביי!